לפעמים בחיים אנחנו נכנסים למין לופ כזה של מחשבות מאוד מאוד קשות ומאוד מאוד מטרידות. בדרך כלל זה מחשבות מאוד שליליות על עצמנו, על אני לא מספיק טוב, אני לעולם לא אצליח, אני לעולם לא אצליח למצוא את אהבת האמת שלי, את הזוגיות, אני לא אצליח בעבודה, אני לא אצליח להביא כסף, אני לא אצליח למצוא חברים. המון המון מחשבות, והלופ המחשבתי הזה, אתם בטח כבר מכירים אותו וחוויתם אותו לעצמכם, הוא גורם להמון המון המון סבל. אז בסרטון היום אני הכנתי לכם 4 טיפים שיוכלו לעזור לכם לצאת מהמעגל הזה של המחשבות המטרידות, כדי שתוכלו להרגיש עם עצמכם קצת יותר טוב. אבל אם אתם חדשים בערוץ ואתם עוד לא מכירים אותי, אתם לא יודעים בכלל למה כדאי לכם להקשיב לי ולהישאר עד סוף הסרטון, אז בואו נכיר. קוראים לי ילנה, אני מאמנת אישית, אני עובדת בשיטת NLP, אני מקבלת בקליניקה שלי בתל אביב או דרך הזום, ואני בעצם עוזרת למתבגרים, בני נוער וגם חבר'ה בוגרים לעבור תהליכים אישיים עם עצמם כדי להרים את הביטחון העצמי שלהם, כדי להרגיש יותר טוב עם עצמם, והכי חשוב, כדי להגשים את המטרה שלהם. זה יכול להיות כל מטרה, החל מזוגיות, עבודה, תזונה, והמון המון דברים שקשורים ברגשות. כי בסופו של דבר הכל מתחיל ונגמר ברגשות, זה גם משהו שה-NLP אומר מאוד מאוד טוב, ולכן אנחנו נתחיל ונבדוק איך אתם יכולים להרגיש יותר טוב על ידי יציאה מהלופ הזה של המחשבות. אז יאללה, בואו נתחיל. אז הדבר הראשון שיעזור לכם לצאת מהמעגל השלילי של המחשבות זה משהו שנקרא מיינדפולנס. מיינדפולנס זה בעצם בתרגום לעברית, זה אומר היכולת שלי לשים את המוח באופן מלא על איזשהו משהו. אז אם אני רגע מסבירה את זה בעברית, מיינדפולנס זה בעצם היכולת שלי להיות בתשומת לב, לשים לב לדברים שקורים, להבין איך אני מרגישה באותו רגע, להבין מה קורה אצלי בגוף, להבין פשוט שדברים לפעמים הם פשוט שם, פשוט להכיר בהם כעובדה קיימת, ולא ללכת מסביב ולא לא להבין. מיינדפולנס זה פשוט לראות בבהירות ולשים לב. המון פעמים כשאנחנו נכנסים לדפוס הזה של המחשבות והלופים, הדברים הלא נעימים, זה בדרך כלל קורה בחוסר מודעות. אנחנו לא מודעים לזה, זה משהו שיושב וקורה בתת המודע שלנו. בעצם לפי NLP אנחנו אומרים שיש לנו מודע ותת מודע, וכל האסטרטגיות, דפוסי חשיבה, דברים שאנחנו חושבים עליהם, זה דברים שנמצאים בתת המודע שלנו, ולכן כל פעם שזה נמצא בחוסר מודעות, זה נמצא בתת המודע במאחורה של הראש, ואנחנו לא שמים לב לזה, אז אנחנו גם לא יכולים לעצור את זה. אז בעצם השלב הראשון, הדרך הראשונה, כדי להיפתח לאושר, שמחה, רוגע, שקט, או כמו שמתאמן שלי אמר לי באחת מהשיחות ייעוץ שאני עושה, הוא אמר לי, אני רוצה להיות בלי דאגות, אני רוצה להיות פשוט לקחת אוויר, לנשום ולהבין שאין דאגות והכל באמת בסדר, וזה מה שמיינדפולנס יעשה לכם. וזה אומר בצורה הכי הכי פשוטה, לשים לב. אז דרך טובה מאוד לעצור את המחשבות ולהפסיק אותן, זה להקשיב להן. להקשיב למתי זה מתחיל, רגע, מה הטריגר שמקפיץ את זה, מה הטריגר שגורם לזה לקרות, מה הרגע שבו אני מבין שאני נסחפתי כבר וזה כבר מאוחר מדי, ומה הרגע שאני מבין שאני יכול לצאת מזה, זאת אומרת, מה הרגע שאני מבין שזהו, האסטרטגיה נגמרה, הדפוס חשיבה הזה הסתיים ונגמר. אז ברגע שאני בתשומת לב, מה שזה יעשה, קודם כל, זה שאנחנו נדע מתי זה מתחיל, אנחנו גם נוכל להפסיק את זה, נכון? כי אם אנחנו נדע לזהות ולהבין מתי זה מתחיל, אז יהיה לי גם מאוד מאוד קל לדעת לעצור את זה. אני אתפוס את זה, אני אשים לב לזה. וזה משהו מאוד מאוד חשוב, לשים לב. הדבר השני שיעזור לכם להיפטר מהמחשבות המטרידות והכואבות האלה, זה לשאול את עצמנו כמה שאלות שיקדמו אותנו לעשייה. אבל לפני הכל, אם אנחנו לא נהיה במצב של תשומת לב, אם אנחנו עדיין לא פיתחנו את המיומנות הראשונה של מה שאמרתי קודם, של מיינדפולנס, של תשומת לב, של לדעת מתי המחשבה מתחילה, אז הדבר הזה יהיה חסר שליטה ואני לא יוכל להתקדם לשלב הבא. אז אני ממליצה לכם לתרגל במשך כמה שבועות רק את המיינדפולנס, רק לתרגל את היכולת שלי להקשיב למחשבה. כי המון פעמים המתאמנים שלי באים ואומרים לי שזה פשוט קרה, זה פשוט קפץ, אני לא עשיתי את זה, זה לא, מאיפה זה בא, אני לא יודע מאיפה זה הגיע. אז אני אומרת לא, זה הגיע מתוך איזשהו מקור, ובטיפ מספר 2 אני רוצה לבדוק מה המקור. אז אני שואלת את עצמי בעצם שתי שאלות. אחת, למה המחשבה הזאת חוזרת על עצמה? למה היא כל הזמן חוזרת ומטרידה אותי ועוברת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? למה היא לא עוזבת אותי? זו השאלה הראשונה. והשאלה השנייה היא מי מארח את המחשבה? מי מזמין את המחשבה? מי מקבל את המחשבה? כי חשוב שתבינו שלכל מחשבה שמגיעה היא בעצם סוג של אורח. אם אני מסתכלת על מחשבה כאורח שנכנס לבית שלי,
מישהו פותח לה את הדלת, אוקיי? אם לא הייתי פותחת את הדלת לבית, אז המחשבה לא הייתה נכנסת. לכן המחשבה היא האורח ואני היא המארחת של המחשבה. וחשוב לי להבין שברגע שאני מבינה שהמחשבה היא שלי, אני מארחת את המחשבה, אני עושה אותה, אז אני פתאום מבינה שאני בכלל לא חייבת לפתוח את הדלת. אני בכלל לא חייבת לארח אותה. ועוד כל מיני דברים שאתם תגלו לאורך הדרך, אני לא יכולה להגיד לכם, כי כל אחד עובר פה באמת מסע אישי בכוחות עצמו. אז תתחילו מזיהוי ולשאול את עצמכם את השאלות הנכונות, ואז אתם תצליחו להמשיך. טיפ מספר 3 שיעזור לכם לצאת מהלופ של המחשבות התורדניות, ופה יש עוד שאלה שקורית בעקבות השאלות הקודמות. אז למדנו לזהות, ולמדנו לשאול מי מערכת המחשבה ולמה היא חוזרת על עצמה. עכשיו הגיע הזמן להבין מה מסתתר מאחוריה. זאת אומרת, אם המחשבה חוזרת ואני מארחת אותה, אז יש סיבה מאחורי זה, נכון? יש לה מקור, יש לזה סיבה. והסיבה היא שהמחשבה מביאה איתה איזשהו שיעור. אז אם אני מתבוננת דרך מיינדפולנס, אוקיי? אני מתבוננת על המחשבה ואני שואלת את עצמי, מה השיעור שהמחשבה הזאת באה לתת לי? מה היא באה ללמד אותי? תבינו ש... כל התנהגות יש לה כוונה חיובית. לכן אם המחשבה הזאת היא חוזרת, יש לה איזושהי כוונה חיובית, יש לה איזושהי סיבה שהיא חוזרת. לדוגמה, אחד הבחורים שעבדתי איתו, שרצה להתחיל עם בנות, אבל נורא נורא התבייש ולא ידע איך לגשת, אז הבנו שיש לו איזשהו חסם, חסם מחשבתי, מחשבה שאומרת לו, אל תהיה קריפ, אל תהיה מציק, אל תעשה את זה, זה נורא נורא מביך. וברגע שהבנו שהחסם הזה יש לו כוונה חיובית, והכוונה החיובית היא להגן עליו, היא לגרום לו להרגיש בטוח ושמח ומוגן, הבנו שזאת הכוונה החיובית, אז יכולנו לצאת לדרך והוא נפתח, והוא הצליח לדבר ולדבר באופן חופשי ובזרימה, והכל היה מאוד מאוד טוב. אז אני רוצה להבין מה הכוונה החיובית שמסתתרת מאחורי המחשבה. מה השיעור שהיא באה ללמד אותי. הטיפ הרביעי והאחרון שיעזור לכם לצאת מהכאב שהמחשבות האלה מביאות אליכם, זה ההבנה הפשוטה שלחזור ולחשוב על העבר זה לא רלוונטי, זה לא עוזר, זה לא מקדם. אני רוצה בעצם להבין שהדפוס הזה הוא אשכרה, בעומק של הדברים, לא עוזר לי. ופה האמת שהיה לי איזשהו ויכוח, סלש מריבה, סלש איזשהו דיבייט עם אחד המתאמנים שלי, שהוא אמר, אני חושב, אני אוהב לחשוב, החשיבה משרתת אותי, אני מנתח את כל הדברים האלה, וזה עוזר לי לא לחזור על טעויות עבר, למשל, זה מה שהוא אמר. ואז אמרתי, באמת, כאילו באמת, אם אתה חושב על העבר, האם אתה יכול לשנות אותו? האם אתה מחזיר את עצמך לעבר? האם יש איזשהם למידות או לקחים או משהו שאתה יכול לשנות פעם? האם פעם זה המשתנה? האם העבר שלך המשתנה? ההיסטוריה שלך הייתה המשתנה? משהו המשתנה? כנראה שלא. ברגע שאנחנו מבינים את המנגנון הכי חשוב של המוח שלנו, והמוח בעצם כל הזמן נמצא או בעתיד או בעבר, אז אני מבינה שבשביל לצאת ממנו אני צריכה להבין שהמנגנון הזה של לחזור לעבר הוא לא אפקטיבי, הוא לא משרת אותי, הוא לא עוזר לי. ואם אני רוצה לצאת מזה, אז בראש ובראשונה אני רוצה לחתוך את המנגנון הזה של החזרה לעבר. אני לא רוצה להיות שם פשוט, אני לא רוצה להיות שם כי זה מכאיב לי, כי זה לא עושה לי טוב, וברוב הפעמים אנחנו תמיד נחזור לעבר בקטע לא טוב, בקטע רע, בקטע מכאיב, בקטע של מה היה לא טוב, מה עשיתי לא טוב, מה היה לא טוב, ואני לא יוכל לשנות את זה, אז... למה? למה לעשות את זה? אז חבר'ה, אם אתם עדיין מתקשים עם לופ של מחשבות, יכול להיות שיש שם משהו. יכול להיות שיש שם איזשהו חסם ששווה לשחרר בתהליך אישי. אז אני מזמינה אתכם לבוא לתהליך ליווי ביחד איתי. מה שאנחנו נעשה זה תהליך של אימון אישי, אימון תודעתי, אימון למוח שלכם, למחשבות שלכם, עד שאנחנו נגיע למטרה שלכם. ואם אתם לא יודעים איפה בכלל להתחיל ואיך בכלל להתחיל להיכנס לכל העולם הזה, אני רוצה להזמין אתכם לשיחת ייעוץ ביחד איתי, שאנחנו נבין מה הצעדים הראשונים שאתם יכולים לעשות כדי להיכנס לתוך עולם של התפתחות אישית, ובהמשך גם לתהליך ליווי ביחד איתי, בשביל להירשם לשיחת ייעוץ הזאת, שזאת שיחה באמת זהב, המון אנשים יוצאים עם המון המון תובנות, כי אני שואלת שאלות מדויקות, אישיות אליכם. אז תירשמו לשיחת ייעוץ הזאת, הלינק לשיחה נמצא למטה בתיאור של הסרטון, תפתחו את הלינק ותוכלו להירשם, להשאיר את הפרטים, וגם תוכלו לראות מה אני עושה עם אנשים. אתם תוכלו לראות את ההצלחות שלי ודברים שמתאמנים מספרים עליי ותהליך העבודה איתי. אז בכיף, בשמחה ובאהבה רבה, אני מחכה לשמוע אתכם בקרוב. זה הסרטון, אני מאוד נהניתי. אם גם אתם נשארתם עד הסוף, איזה כיף לכם. אתם סופר אמיצים וגיבורים. תוודאו שאתם לוחצים על כפתור הלייק ושתפו חבר או חברה שזה יכול לעזור להם, וככה גם אתם תעשו את ההתפתחות האישית שלכם ביחד. תוודאו שאתם עוקבים אחרי הערוץ ופותחים את כפתור הפעמון, ככה תקבלו התראה כל פעם שיוצא סרטון חדש ולא תפספסו שום תוכן מעניין. אז אני הייתי ילנה, ונורא כיף, כבר אמרתי, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. יאללה ביי.